בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים רחפת על פני המים. ויאמר אלוהים יהי אור, ויהי אור, וירא אלוהים את האור כי טוב, ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך, ויקרא אלוהים לאור יום, לחושך קרא לילה, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. בסימנת הבא, השבוע הזה, בשבת הזאת, אנחנו פותחים עוד פעם סיבוב חדש של כל התורה כולה, מספר בראשית עד לספר דברים לעיני כל ישראל. כבר אמרו